אז הנה אני מתאים עכשיו את שניהם. עכשיו אם אני מחזיק פה זה עבר שימוש רב, אז זה מבודד שום דבר. ועכשיו אני אוסף את כל האלקטרונים, שבכל מקום שזה נגע באלקטרון זה יעבור מהפלסטיק אל האלומיניום. הוא גונב את זה, ועכשיו מותר להניח שזה עכשיו, זה יגיב אותו דבר, תגידו אם אני... כן. אני מגיב? מגיב מהפוזר. אני מרחיק, כזה מנהיגה, אבל מה יקרה מנהיגה? שיעבור האלקטרון. מנהיגה, זה יישאר. Yeah.